אהלן חבר'ה, ברוכים השבים לאנבוקסינג with נפתל. והיום פרק שמוקדש לנושא סופר חשוב באמת. לא חושב שאפשר להגזים בחשיבות שלו. וכמובן, כמו שאולי נחשתם, הנושא הוא אורז. בסדר, כמה דגשים קטנים וסופר קריטיים לאורז, כמה רמות מעל מה שהתרגלנו. הטיפ הראשון הוא באיזה אורז לקנות, ופה יש לנו סוג אורז שגיליתי לאחרונה, שהוא פשוט בפער יותר טוב מכל סוג אורז אחר שאכלתי לפחות בארץ. כמו שאתם רואים, זוכה פרסים בינלאומיים. אתם רואים רשימה ארוכה, גם בצד, גם מאחורה, של סופרלטיבים, שכל אחד ואחד מהם נכון. אין מה להוסיף, רק לקרוא וליהנות מהתיאור המדויק של המציאות. אז זה קודם כל, לקנות אורז טוב, ופה מדובר ב-value for money מדהים, 14 שקל מחיר מלא, לפעמים יש מבצעים של 11 שקל, בעיקר בסטופ מרקט, וזה שימו לב, רשתות הסופרמרקט הגדולות לא רוצות שתדעו את זה, אבל בסטופ מרקט 11 שקלים באים במבצע, אורז שהוא בפער יותר טוב כמעט מכל סוג אחר שאפשר למצוא בארץ, בעיניי הכי טוב. ואז שיטת ההכנה הפשוטה ביותר עם תוצאות מעולות, סיר רחב, על כל כוס אורז מטגנים, מוסיפים 1 ושליש כוסות מים, מביאים לרתיחה, מבשלים 10 דקות על אש נמוכה, מכסה סגור, עוד 10 דקות, פותחים אותו, מאווררים את האורז, ויוצא פה אורז בטעם מאוד מאוד טוב, במרקם מדהים, נגיס. וכמובן שאפשר להתחכם וטיפה לשטוף אותו לפני, אבל זה כבר גם מתקדמים. אז זאת ההמלצה מספר 1. ההמלצה השנייה שלו, הרבה יודעים, זה אורז סושי, שגם אותו אפשר להכין כאורז רגיל. בגלל שהוא מאוד עמילני, אני ממליץ במקרה הזה כן לשטוף אותו, לשטוף ולהשרות, עד שהוא נהיה כזה לבן, בערך בין רבע שעה ל-20 דקות. לסנן, לטגן ולהכין עם מעט מאוד מים. אני 1.25 כוסות מים פחות או יותר, זה מה שאני עושה. זהו, וזה טיפים ככה שהם מחקר מעמיק שלי של שנים. הומתו במילואים האחרונים מול פיקוד האורז, כל המומחים מיושרים שאלה אכן המלצות ולידיות. אז זהו, אני ממליץ לכם לנסות קודם כל את אורז סרי סנגדאו, קאו הום מאלי, תום קולה רונג היי, מאוד מומלץ. ואם אתם לא מוצאים, אז גם אורז סושי יכול לעשות עבודה נפלאה. זהו, תגידו לי בתגובות, האם יש לכם עוד המלצות על אורז, האם אתם מסכימים עם הדגשים שלי, ועל מה עוד תרצו לשמוע.